לב ליבה של אחת המחלוקות המרכזיות, וזה כלי הנשק שיש למדינה במאבק הזה, והאיזון בעצם בין השימוש בכלי הנשק האלה, וההתחמשות התמידית הזאת, כי אנחנו רואים איזה חקיקה, מין כזה שחרון חושים סביב החקיקה בשנים האחרונות, ואולי, אולי הלכנו טיפה רחוק מדי, אני לא פוסקת, יש פה מי שיבקר את הדברים האלה. אני רוצה, רון, אני אגלה פה מאחורי הקלעים שכולם רצו לענות, אף אחד לא רוצה להתחיל, אבל מישהו צריך להתחיל, ואני אתחיל איתך. וגם תענה, אני אתן לכם הזדמנות גם לענות אחד לשני, אני הכי אוהבת שואלים אחד לשני, אבל נתחיל קודם כל בתשתית. אתם התחמשתם, ואפילו אתמול, עוד כלי נשק למאבק בפשיעה הכלכלית ובעון השחור, עבר חוק חדש. אז בוא תספר לנו על החידושים, על הכלים, ומה זה עושה למאבק הזה. וגם התוכניות, גילית לי שיש תוכניות די מפחידות בקנה. אם לא פחדנו עד עכשיו. וכל זה בעשר דקות. אז אני רוצה לספר... קוסם, תהיה קוסם. השלושים שניות הראשונות אני רוצה לספר לכם סיפור שביקשו מרב אחד לתת רשע ואמרו לו שיש שלושה תנאים. אחד, צריך להיות פרשת השבוע. שתיים, זה צריך להיות 30 שניות. שלוש, צריך שיהיה חידוש. אז הוא עלה ואמר, אני לא יודע מה פרשת השבוע. זה על פרשת השבוע, זה קצר וזה ממש חידוש. בכל אופן, אז החידוש של אתמול, חם חם מן התנור, חוק הצמצום של השימוש במזומן עבר אתמול, זה כבר דבר שקיים. בעצם זה שאלה או הערה? לא, אני מתחבר לסיפור על 30 שניות. 30 שניות. אז אני אנסה לעשות את זה כמה שיותר מהר, אבל אני רוצה בעצם לבוא ולומר שבעצם הכותרת של העשר דקות האלו שאני הולך לדבר, זאת מילה אחת. מזומן. לאו דווקא חוק המזומן, אלא מזומן. אתמול, אני אתחיל בחוק המזומן שעבר אתמול. בעצם, ההון השחור, נשמת אפו, הוא הכסף המזומן. כולם יודעים את זה, והחותמת הראשונה ניתנה בשנת 2006, כשבאו ואמרו, אנחנו מקימים את הוועדה המתמדת, ואנחנו רוצים שמשטרת ישראל תשתף פעולה עם רשויות המס. ולמה? מכיוון שעבריין, כשמשטרת ישראל תפסה אותו, אסרה אותו, אחרי איקס חודשים, קו נטוי שנים, הוא יצא עבריין יותר גדול ויותר מתוחכם, והמשיך כרגיל. כשלוקחים לבן אדם את בלעו מפיו, וזה אומר הכסף, מחזירים אותו הרבה שנים אחורה, ומונעים ממנו להמשיך ולהתעסק במה שאסור. זה ברוח ימי הפסח, כולנו יודעים שההלכה המרכזית בפסח, של הכשרת כלים, כשם שבולעו כך פולטו. אז בדיוק אותו דבר, זה הרציונל של חוק איסור הלבנת הון. כשם שבולעו כך פולטו, צריך לקחת את הכסף ופשוט לנתק את העבריין מצינור החמצן שלו. אז נתחיל בחוק המזומן שבעצם בא ואומר, אנחנו מגבילים, אנחנו מדינת ישראל, מגבילים את האנשים בעסקאות שמבוססות על כסף מזומן. בין סוחרים, 11,000, בין אנשים פרטיים 50,000, כמובן שבתקנה תינתן האפשרות לשר האוצר להקטין את הסכומים כחלוף שנה באישור ועדת חוקה, חוק ומשפט. יש גם הגבלות בחוק המזומן על הנושא של הצ'קים. צ'ק של 10,000 שקל ומעלה לא יהיה ניתן לסחור בו, להסב אותו יותר מפעם אחת. חייבים יהיה לרשום את כל השמות של האנשים שהוציא אותו ושסחר בו פעם אחת. וזאת על מנת לאפשר לרשויות המס לבוא ולתפוס את מי שהם באמת רעים. ותכף אנחנו נדבר על זה. מי אלו שבאמת רעים? הרי כשעבר תיקון 14 לחוק איסור הלבנת הון, באו אלינו בטענה ואמרו, קיבלתם רובה, קיבלתם אקדח, שאתם עכשיו תשתמשו בו ללא הבחנה. והנה, עוד מעט חולפת לשנה, מאז שנתקנו התקנות, הרי התקנות נתקנו רק באפריל 17. ואנחנו רואים שכחלוף שנה, טופלו כבר עשרות תיקים ביחידות החקירות. ברשות המיסים, ואפילו הוגשו 4 כתבי אישום בעבירות הלבנת הון, כשעבירת המקור היא עבירת מיסים. בואו נראה על מי זה היה. אז יש לנו
תיק אחד של כתב אישום, תיק של הימורים, עשרות מיליוני שקלים עבירות. אני מניח שכולם יסכימו שאת בלעו של גזלן כזה חייבים להוציא מפיו. תיק אחר של 17 אנשים שנחקרו, ארגון פשיעה. ארגון פשיעה שנהג לעשות כמה פעולות חברתיות, כמו סחיטה באיומים, פשוט לאיים על אנשים, להוציא מהם כסף, שמירה, פרוטקשן. אני חושב שזה בסדר, זה אפילו מצווה לעשות את זה. ככל שיתקדם הזמן, יבינו שאנחנו מטפלים בנשק הזה שקיבלנו, בתיקים האמיתיים, בתיקים שיש עבירה גבוהה, בתיקים שיש רכוש לחלט, רכוש אסור שנעשתה בו פעילות. ואני חושב שככל שהזמן יעבור, יבינו שהשימוש בשוט הזה נעשה במידה, במשקל ובמסורה. תיקון נוסף שעבר גם מתחת לטייטל של מזומן, זה תיקון 26 לחוק איסור הלבנת הון, והתיקון הזה עוסק בהוצאה והכנסה של כספים למדינת ישראל. אנחנו בעצם יישרנו קו עם העולם. באנו ותיקנו את הסכומים שבעצם את סעיף 9 לחוק איסור הלבנת הון, ונקבע כדלקמן. כסף שעובר בגבולות מדינת ישראל על אנשים או בכבודה, יוגבל לסכום של 50,000 שקל לישראל ומישראל, במקום 100,000 שקל שהיה עד כה. אגב, ברוב המדינות המפותחות בעולם זה 10,000 דולר או יורו. זאת אומרת שאנחנו טיפה מעל וזה בסדר. מעבר לזה, במעברים היבשתיים, ירדן, מצרים ועזה, עד תיקון 26 היה רף של 12,000 שקלים, שהוא שווה ערך פחות או יותר ל-2,000 דינר, במעבר גבול אלנבי. כמו מעבר גבול אלנבי, הושבו כל מעברי הגבול היבשתיים של ישראל מול, כמו שאמרתי, ירדן, מצרים ועזה, ל-12,000 שקלים. דבר שלישי שדובר בתיקון 26 זה בעצם הכללה של מושג, הרי הכספים, מושג הכסף היה כסף מזומן וצ'קים סחירים. זה מה שהיה ידוע ערב תיקון 26 לחוק איסור הלבנת הון. אנחנו הוספנו לדבר הזה גם ניירות ערך סחירים וכרטיסי פריפייד. כל כרטיס אשראי אנונימי שבעצם הוא נטען ואין זהות של בעליו, שהוא די דומה למזומן, הוא גם כן כלול בתוך תיקון 26. הדבר האחרון שנדון בתיקון 26 זה הפטור של 1,250,000 לעולה חדש או לתושב חוזר ותיק, שהיה עד ל-1,250,000 שקל עד תיקון 26, והדבר הזה בוטל. עד כאן בקשר לתיקון 26. כמה זמן? לפני שיסתיים, אולי תדבר איתנו על הנשק החדש שאתם מתכוונים... הנשק החדש, אוקיי, אני במעבר חד מאוד עובר לחשבוניות הפיקטיביות. תודו ותסכימו איתי, מכת מדינה. כל אדם שמוציא חשבונית פיקטיבית בעצם מוציא צ'ק בחתימת ידו של שר האוצר על 17% מהסכום. פשוט וקל. כל אחד יכול ללכת לבית הדפוס ולהוציא כזה צ'ק. אנחנו נלחמים בדבר הזה, והגענו למסקנה לפני 2.5 שהמלחמה רק מול מחלקת החקירות היא בעצם לעשות את התיקים הבאמת גדולים, אבל לא ממש לטפל בתופעה. אנחנו חוקרים אנשים, אנחנו עוצרים ואוסרים אותם, אבל אנחנו לא ממש מטפלים בתופעה. באיזשהו שלב לפני 2.5 הקמתי במטה המודיעין והחקירות שלנו ברשות המיסים את יחידת הסיכולים. מהי יחידת סיכולים? בעצם הגענו לתובנה שבחשבוניות הפיקטיביות לא צריך לטפל רק על ידי מודיעין, אלא בגישה המבוססת סיכון. מה זה אומר? לאפיין את כל מי שעתיד או כבר פתח חברה ומפיץ או עתיד להפיץ חשבוניות פיקטיביות על פי כל מיני סימנים מחשידים, לרשת אותו על מפה אחת ולסגור פשוט את החברות הללו כמה שיותר מהר מתאריך פתיחתם.
אני רוצה לתת כמה מספרים, מספרים בדרך כלל משעממים, אני אעשה את זה מהר בלי לנשום. ביחידת הסיכולים, כחלוף שנתיים וחצי, סגרנו נכון להבוקר 2,600 חברות. רק לסבר את האוזן, שמעתי את השאלה איך סוגרים חברה, ואני אענה. רק לסבר את האוזן, כל תוכנית העבודה של כל חטיבת החקירות בתיקים המטריאליים הם 700 תיק לשנה. המטריאליים, לא דיברתי על הטכניים, וכאן אנחנו מדברים על 2,600 חברות שסגרנו. מה זה אומר לסגור חברה? לסגור אותה במע"מ ולהפוך אותה לעוסק בלתי פעיל, ולבטל לה את האישור לניכוי מס במקום מופחת או פטור במס הכנסה. ושמה תבואו ותגידו שכחלוף שנתיים וחצי של עבודה על, על מערכת הסיכולים, שמה תבואו ותגידו סגרתם סתם חברות. יכול מאוד להיות שהם היו חברות של תמי לב וברי לבב. אז אני רוצה לסבר את אוזניכם עם נתון נוסף, שמתוך 2,600 חברות שסגרנו, הוגשו 3 ערעורים לבית המשפט וגם הם נדחו. מה זה אומר? אנחנו קיבלנו תיקוף לסמכים שלנו. אגב, יש למעלה מ-60 סמכים. סמכים זה סימן מחשיד. אם נניח, אני אתן דוגמה אחת, למרות שאנחנו שומרים על הסמכים מאוד קרוב לחזה כדבר שבסוד, אבל סמך אחד הוא, אני חושב, גלוי לכולם, שאם לאדם יש חברה, הוא מוכר חולצות, והוא עבד, והעסק שלו התחיל לרדת, והוא רוצה לסגור את העסק, פתאום אנחנו רואים מישהו שנכנס לחברה הזאת, מקבל את מניות החברה, ואם עד לחילופין ידענו שהחברה הזאת מדווחת על 80-90 אלף שקל, פתאום נהיה לה דיווח דו חודשי של 80 מיליון. סמך ראשון. חברה, בדיוק ככה, בדיוק ככה. הסמך הזה מתייחס רק לשלושה אפסים, אבל עושה נפלאות. בכל אופן... הסתיים לנו הזמן, אז מילת סיכום, בכל אופן. מילת סיכום, אני לא יודע מה פרשת השבוע. מילת הסיכום, אני אומר ככה. אני אומר ככה, רק דבר אחד. יש לי עוד הרבה מה לדבר על מזומן, וזה בעצם הפטנט איך... איך נלחמים בהון השחור. רק דבר אחד, אם נתקלתם עם הרבה מזומן לא מדווח, יש את הגילוי מרצון, תפנו אלינו, נקבל אתכם בזרועות פתוחות. רגע לפני שאני עוברת...